מה קורה פצ'וקים? כאן פצ'וק גדול ואנחנו ברובלוקס במשחק שאנחנו צריכים לבנות מפעל של בריינרוטים כמו שאתם רואים. אז עשיתי לי כאן כזה אזור קטן שנוכל להרוויח כסף. בשביל לבנות את המפעל יש לי כאן כל מיני דברים, זה כל מיני, כאילו, כן, כל מיני דברים. אז פה אני יכול ללחוץ לקחת, יש כאן את הדבר שמייצר בריינרוטים. הנה וטרלה. עכשיו לוחצים, 30 שקל ראיתם? אוקיי, אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אנחנו צריכים כזה, שום זה לא הביא לי את זה. טוב, אז נעשה את זה בלי זה בתור התחלה, כאילו אני יודע שזה קצת מוזר, אבל נסתדר. אוקיי, אז נתחיל לבנות עכשיו את המפעל שלנו. זה פה. ואם לא הבנתם איך לבנות, אז יש כאן את הכפתור הירוק עם העיגול בתוך עיגול, תלחצו עליו וזה יבנה לכם. וואו, יש לי 11 כאלה. אוקיי, יופי. אז בואו נתחיל לבנות מפעל. נעשה כאן את הדבר הזה שמביא בריינרוטים. אוקיי, כן, יופי. זה יוביל לאלה בינתיים. אוקיי, מה עוד נעשה? נהרוס את שתי אלה. נשים. לא ידעתי שיש לי כל כך הרבה כאלה. טוב, נבדוק אם אנחנו יכולים לקנות משהו בשופ. הנה, את זה אני צריך. אתם רואים את זה? נקנה 2. נראה לי שזה קנה, כאילו. כן. נאסוף את הכסף. אוקיי, ועכשיו ניצור עוד בודקה כזה שמייצר בריינרוטים. אני סתם עושה את הרצפה המיוחדת הזאת לפניות, כאילו זה עושה את זה יותר מהיר. אני סתם עושה את זה, אני לא בדיוק יודע למה. אז כן, זה בינתיים מהאזור שלנו. זה לוקח את זה לבריינרוטים ומביא את זה לפה, מגיע לפה. יופי. ואז זה מביא את זה לכאן, כאן וכאן, יופי. לא בדקנו מה עם זה. אוקיי. בואו נראה עוד כמה זמן זה נפתח לנו. 2 דקות, בואו נראה. די לא. אז כן, אנחנו בונים מפעל. כמו שאמרתי, אני לא כל כך יודע אם זה יהיה לכם כיף, אבל כאילו, לי זה, אני שחקתי בזה כבר בערך שעה או משהו, וזה היה כיף. אז בנינו מפעל, אז אנחנו קצת נחכה עד שזה יסתיים, ואז אנחנו נמשיך. אוקיי, אז כמו שאתם רואים זה נפתח לנו, אז עכשיו נוכל לקנות מה שהיינו צריכים. קנינו, יופי. אוקיי, אז תראו, יש עוד משהו שרציתי לעשות. נהרוס את שתי אלה. במקום אלה נשים כאלה משודרגים. מה אתם אומרים? טוב, אז אני מבין שזה יותר כיף לשחק בזה מאשר לצפות בזה, אז תנסו את זה. כאילו, אני אוהב משחקים בסוג הזה, אז אני ממליץ. כן, אז עיקרון. רגע, אוקיי. בואו ננסה במקום כל אלה לשים כאלה. בואו נראה איך זה ילך. וגם במקום זה. אוקיי. בואו נעשה גם במקום זה
כן, נשאר לי עוד 2 בדיוק בשביל השתי אלה. אוקיי, יופי. אוקיי. אז בנינו פה, מה עוד נעשה? אוקיי, בואו נחליף את שתי אלה. נעשה להם כאלה. יופי. אוקיי. עכשיו ניצור עוד בקתות, כאילו עוד מכונות שמייצרים ברנוטים. נעשה עם אלה. עוד... אוקיי, יופי. טם, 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 טם. עכשיו אנחנו נקנה... בוא נראה מה... אוקיי, כזה. ומה, לא קנינו כזה כבר? מה זה? מה? היה לי לבקה כל הזמן הזה ולא שמתי לב. כאילו המכונה יצרה לי לבקה ולא שמתי לב. יש לי כמעט את כל הברנוטים, שזה כבר טוב. אוי, למה עשיתי רק אחד? אוקיי, ניקח מפה את הכסף מכל אלה. למה כאן זה לא מייצר? כן, אבל פה שום זה נעלם, למה? הנה, ראיתם? אוקיי, נקנה עוד מסלול, אולי אם נבוא לפה, נהרוס את זה, במקום זה נשים את זה, מה יקרה? נראה, זה ייקח את זה לפה. לא, זה שוב פעם נעלם. טוב, אז אולי נהרוס את כל אלה. ניקח כאלה 4. לא המון, בסדר. אז בעיקרון, כמו שאתם רואים, זה משחק של סימולטור לבנות מפעל ברנוטים. רגע. יופי. זה לפה, זה מגיע לפה. בוא נראה אם זה עובד. לפה. אוקיי, אז נראה לי שאני הבנתי למה מאותו ששמנו את זה פה זה לא עבד. בגלל שזה היה מכוון שזה ילך לשם, לתוך זה, ואז זה נעלם. אוקיי, זה מוזר. עכשיו בואו נראה. אוקיי, קפוצ'ינו, אססינו, קוקופנטו, אלפנטו. כן, אלה מי שחסרים לנו, כל שאר אני לא יודעת את השמות. אני לא הכי מומחה בעניין הזה. וואו, יש לנו כבר המון מכונות, אבל רובם לא עובדות משום מה. בגלל שהם כאלה. אז נראה לי שזה היה הסרטון. כן, אז ביי.